מבטל. רון, היה 20 שניות הפרש. 20 שניות הפרש, לחשוב מספר יפה, קסדה. 1, 2, 3, יפה, קסדה. 4, להירגע, 5, לאט לאט, 6, לסדר את זה, 7, בלי לחץ, 8, בלי לחץ, לאט, 9, בלי לחץ, 11, 12, לסדר בלי לחץ, 14, 5, הלאה, כך, לשם, הלאה, קדימה. כאן היום, על פי המקצים שלהם,